אנחנו כאן בתערוכת לילה המסורתית כבר של החוג לכלבי רועים. השנה אנחנו בשיא של רישום של למעלה מ-305 רישומים של כלבים. המטרה הבסיסית שממנה זה התחיל זה לצורך גידול כלבים באיכות מסוימת. כל התערוכות, זה אפשר להגיד, זר לא יבין את זה. זה מין שריטה. תערוכת הלילה השנתית זה בעצם האירוע שבו העמותה מחזירה בחזרה את כל מה שבעצם אנחנו משקיעים במהלך השנה. אנחנו דואגים לארוחה מפנקת, לא חוסכים בכלום, הכל חינם. כל מה שצריך לעשות זה בסך הכל להירשם עם כלב אחד ומגיעים לתערוכה הזאת. תזכה, תקבל גביע, יהיה כיף. לא תזכה, גם לא נורא. זה ספורט, זה מפגש כלבני. בסופו של יום אנחנו גם מתגבשים, אנשים מכירים פה אנשים אחרים עם אותם תחומי עניין, והכי חשוב שאנחנו מחבקים את כולם, אנחנו מפרגנים לכולם, גם מי שמנצח וגם מי שמפסיד, אנחנו נשארים חברים טובים. כדאי לכל מי שקונה גור לבוא, להגיע לפעילויות שלנו, להיות חברים בחוג. החוג הישראלי לכלבי רועים זה החוג הכי גדול היום בהתאחדות, עם סדר גודל של למעלה מ-500 חברים. זה מדהים, אוקיי? זה מדהים. אם לא היה טוב לאנשים, הם לא היו באים. באמת, כולם מוזמנים ונשמח לראות אתכם.